למדתי בישיבת פונוביץ'. יום אחד הרב שח, הראש ישיבה, הרב שח זכר צדיק לקדוש לברכה, חזר מותש, עייף לישיבה. ביררנו מה קרה. הוא נסע ללוויה של יהודי אלמוני, לא מוכר, מגבעתיים. כשהוא הגיע שם לגבעתיים, הוא אמר שהוא רוצה לצאת מהרכב. הוא רוצה ללוות אותו ברגל. והוא הלך ברגל, הלך והלך והלך עד הבית הקברות. אמרו לו, הוא היה בשנות ה-90 ומעלה. הוא שישיב, בסדר, הלכת 400, כנס לרכב. לא, אני אלווה אותו עד הבית הקברות. שאלו אותו מה קרה? עד כדי כך? הוא אמר שבמלחמת עולם הראשונה, בסלוצק, כל הישיבה התפזרה, נשארתי לבד, בודד, בבית הכנסת, בקור הרוסי. היה שם תנור של הבית כנסת, אבל הפליטים, שהם יותר חזקים ממני, גירשו אותי. לא נתנו לי לישון ליד התנור. ישנתי רחוק יותר. ולא היה לי שמחה, לא היה לי כלום, לא היה לי מעיל. ישנתי ככה לספסל, בקור רוסי, רחוק מהתנור, בקושי נרדמתי, כל הזמן התעוררתי. אז זה השפיע על כל הלימוד שלי. יום אחד אותו יהודי שנפטר היום, ראה איך שהרגליים שלי נוקשות זו לזו. הוא ראה כמה שאני לא יושן טוב. הלך הביתה, הביא לי מעיל צמר עווה ישן שלו, שהוא לא משתמש בזה, נתן לי זה מתנה. מאותו לילה ישנתי טוב, וכל הלימוד שלי היה יותר פורה, יותר איכותי. אני חייב לו הכרת הטוב. אני חייב לו הכרת הטוב, והכרת הטוב זה יסוד של יהודי. כל העבודת השם של היהודי תלויה בהכרת הטוב שלו. וכך היה גם בטבריה. כשהרבנית קוק, אשתו של הגאון, הרב של טבר, רב רפואל קוק, זצ"ל, נפטרה, הוא נסע עד טבריה. והוא עלה 3 קומות, רבע שעה, קרוב לגיל 100. הם רצו לרדת למטה, אבל אם הוא לא הסכים, אני אעלה. רבע שעה לקח לו לעלות, מתנשף כולו, לקח לו כמה דקות להירגע. הוא אמר, אני רוצה להסביר לכם למה נסעתי עד טבריה ולמה עליתי ברגל. כי כשאני למדתי חברותה עם הרב מבריסק, אחד הילדים הרגיש מאוד לא טוב, מאוד לא טוב, והיו צריכים לטפל בו, וזה שינה את כל סדר היום, וזה עשה, השפיע על כל הבית. זה השפיע על כל השלוות נפש של הרב מבריסק. על הלימוד שלו, על האיכות של הלימוד שלו, וזה השפיע גם עליי. אחד מהתלמידים, שגם למד אצל הרב מבריסק, קראו לו הרב הגאון רב ישראל שנקר זצ"ל, העלה רעיון, שאולי יעבירו את החולה הזה לטבריה, לרבנית קוק, ושם יש את האוויר הצלול של הכינרת, של הים, ושם היינו את החופש, את הרוגע, את השלווה, את השקט, את האוויר הצח והנקי, ואולי זה ישפיע עליו לטובה. והוא היה שם תקופה עד שהוא יחלים וחזר לירושלים. הרב מבריסק אמר לרבנית קוק, תדעי לך שאת שותפה בלימוד שלי של כל אותה תקופה. ממש שותפה. ואם היא שותפה בלימוד של הרב, אז ודאי שגם אני יש לי משהו בלימוד הזה. כי אני הייתי חברותה של הרב. אז אני חייב להכרת הטוב. הכרת הטוב, אני אשא עד טבריה ואני אעלה 3 קומות ברגל בשביל להכיר לטובה. אומר הרב דסלר במכתב מליהו, אני רוצה להקריא כמה שורות. בפרק י' ג', חלק א' פרק י' ג', עבודת השם בנויה על יסוד הכרת הטוב. לפני זה, כתוב בפסוק, עצמם בקי תבוא, ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך, אשר השם אלוקיך נותן לך, ושמת בטנה והלכת אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשכן שמו שם. כל מצוות הביקורים, אומר רש"י, מה זה? וענית ואמרת לפני השם אלוקיך, הרמי עובד אבי וכולי. אומר רש"י, וענית לשון הרמת קול, בקול. ואמרת, ואמרת לפני השם אלוקיך, מה ואמרת? אומר רש"י, שאינך כפוי טובה, שאינך כפוי טובה. כל המצוות, הקריאה של הביקורים, המצווה של להביא את הביקורים, ולקרוא את הביקורים, מה אדם צועק בכל, מה הוא אומר בזה? ריבונו של עולם, אני לא כפוי טובה, אני מכיר טובה,
שכל הפירות שנתת לי, כל הברכה שנתת, הכל זה ממך יתברך. ואדם מתחיל להודות, הוא לא מתחיל להודות רק על הענבים שהוא הביא, או על התאנים שהוא הביא. הוא מתחיל מהרמי עובד אבי, מההתחלה, מיציאת מצרים, ככה מודים לקודש ברוך הוא, על הכל. על הכל מודים לקודש ברוך הוא. אומר הרב דסלר, עבודת השם בנויה על יסוד הכרת הטוב. על אוקו מפורש בכל ספרי הקודש, אשר על האדם להודות להשם הטוב על כל הטובות אשר יעשה לו. וכי בשבילם עליו לקיים את כל המצוות והחוקים והתורות. גם ירמוז על הדבר, שאדם, המסילת ישרים גם אומר בעצם את היסוד הזה, הוא יקדים אותו. המסילת ישרים בפרק כ"א, תכף אני אמשיך לקרוא את מה שהרב דסלר אומר, אומר בתחילת פרק כ"א, אומר הרמח"ל, הוא בהתבוננו על רוב חסדיו עמנו ועל גודל אהבתו יתברך לישראל ועל קרבת הישרים אליו, ודאי שתתלעת בו האהבה עזה, תתלעת בו האהבה עזה, ויבחר ויתווה להידבק בו, כי בראותו שהבורא יתברך לנו לאב ממש, ומרחם עלינו כאב על הבנים, יתעורר בו בהמשך החפץ והתשוקה לגמול לו כבן אל אביו. כשאדם ניגש ככה, אדם מסתכל על החסידים של הקודש ברוך הוא, אז כל הגישה שלו לעבודת השם היא אחרת לגמרי. אומר הרב דסלר, אין יוכל האדם לעבוד את בורו גם מיראת העונש, שירא ויפחד שלא יושב לו כרעתו, ויקיים בזה את המצוות והחוקים. זוהי תחילת המדרגות בעבודת השם, אבל עבודת הלב, לעבוד עם לב, לעבוד ברוממות, להיות ואני קרבת אלוקים לי טוב, להיות ברמה. עבודה שיש בה מן השלמות תהיה רק בהרגשת הכרת הטוב. וכל הכופר בטובתו של חברו, לבסוף כופר גם בטובתו של הקדוש ברוך הוא. אומר הרב דסלר, הוא מסכם, ירמוז על הדבר, על היסוד הזה, בעשרת הדברים, בעשרת הדיברות. אנוכי, השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, הרי שהזכיר, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אנוכי השם אלוקיך, אנוכי השם אלוקיך, מה? אתה משובד אליי, כי אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים, לעורר בנו את עבודת השם, מתוך הרגשה של הכרת טובה, שאז כל עבודת השם היא מרוממת, זה עבודה עם לב, וזה היסוד של החסידות, אומר הרמח"ל, כשאדם עובד את הקודש ברוך הוא בגישה כזו. שמעתי מהגאון רב אליעזר טורק, רב בברכפלד, דבר מעניין מאוד, שסיפר לו אברך, תלמיד חכם, שמתפרנס בדוחק, והוא עשה ברית. ויש שם איזה יהודי, אחד הדודים, שהוא יהודי יהודי עמיד, בעל נכסים, והוא אמר דרשה בברית של אותו, של האחיין שלו, של האברך, של הבן תורה. והוא דיבר, זה היה בערב ראש השנה, הוא אמר, נו, כתוב בחז"ל, תכלה שנה וקילולותיה, תחל שנה וברכותיה, צריכים לראות את כל הצרות שהיו במהלך השנה. אחרי שהוא סיים לדבר, קם אבי הבן, אותו אברך, ואמר, אני לא מבין על מה דיבר הדוד, תכלה שנה וקללותיה, איזה קללות, השנה מלאה וקדושה בחסדים של הקודש ברוך הוא, בטובות, למה לראות את הקללות? בואו נראה את החסדים, את הטובות, ונכיר טובה לקודש ברוך הוא על כל מה שהוא עשה לנו ועושה לנו, גם עכשיו בלידה של הילד, אבל כל הטובות של כל השנה. אחרי הברית ניגש אותו עשיר לאותו אברך ואומר לו, תראה, איך אתה הצלחת להגיע לרמה כזו גבוהה? אני, ברוך השם, יושב טוב ובעל נכסים, ואני ממוקד בדברים השליליים, רואה את הכללות, ואתה מתפרנס כמו אברך, לא בכזה רחבות, ואתה רואה את החסדים ואת הטוב, ואומר, תראה, שנה שעברה קיבלתי אני ואשתי קבלה. מקבלים קבלות לפני ראש השונה. הקבלה שקיבלנו, לקנות ספר, ולכתוב בו כל יום שני חסדים שהקדוש ברוך עשה לנו במהלך היום. איזה חסד, השגחה פרטית מיוחדת שראינו, לכתוב. שנה שלמה, כל יום שניים, יש לנו 730 חסדים בספר הזה, 730 חסדים.
עכשיו, לפני הברית, עברתי על כל הספר הזה. אני מוצא שם 730 חסדים שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו במהלך השנה. אז התמלאתי כולי בהכרת הטוב. למה להתמקד בדברים השליליים ולראות כל כך הרבה חסדים, לא כותבים, לא זוכרים? סיפר לי יהודי ראש קוילן מארצות הברית, שהוא מתפרנס מנדלן. הוא רוכש דירות, משפץ אותם, מוכר אותם, מתעסק בדירות. הוא ראש כולל, וזה הוא עושה בין הסדרים. ומזה הוא גם מתפרנס, וגם מחזיק כולל. היו לו כמה דירות בשכונה בניו ג'רסי. הוא אומר, נסעתי ככה בין סדר א' לסדר ב', בין 2 ל-4, לראות שתי דירות. דירה אחת היא בשיפוץ, ודירה אחת, אני צריך לקבל מפתח, הייתי אמור לשלם בדירה שני 40 אלף דולר. אני מכנה את הרכב ליד הדירה הראשונה, הייתי שם איזה רבע שעה, לראות איך מה עשו שם בדירה, אני יורד לרכב, נהיה לי שחור בעיניים. ניפצו את החלון לידי. היו לי שם שני נגנים, שאני שומע שיעורי תורה בדרך, וכל השיעורים שלי מהכוילה נמצאים בנגנים האלה. אין נגנים. מה הייתה הבעיה? הבעיה היא שהיה לי 40 אלף דולר, היו שם על הכיסא לידי, והיו מכוסים במעטפה גדולה חומה. כי אני ספרתי את 40 אלף דולר שיהיה לי זמין, ושמתי עליה מעטפה. ואני רואה שפרצו לי לרכב. הייתי בטוח שלקחו לי את 40 אלף דולר. אני מרים את המעטפה, ויש 40 אלף דולר. הלכתי למוסך, לתקן את החלון, כל היום כבר נגמר. מההתעסקות הזה עם החלון, והלכו לי שני נגנים, כל נגן 100 דולר, עם כל השיעורים. אני חוזר הביתה, מספר לאשתי. בשבת, החלטתי שאני מביא קידוש. מביא קידוש. מישהו אומר לי, מזל טוב, רב שמואל, מה נולד לך, בן? הוא אמר, מה בן? בן מביאים קידוש? עושים שולם זוכר, בת, לא, גם לא בת, גם בת לא נולדה, אז מה? נולד לי מבט חדש על החיים, ולכן החלטתי להביא קידוש. הוא אומר, מה? הוא אומר, מה? תאכלו? הוא אומר, תהיה דרשה, בדרשה תשמעו. הוא מספר את כל הסיפור בדרשה. הוא אומר, אם הסיפור היה נגמר, לא היה לי 40 אלף דולר ברכב. הייתי הולך למוסך, הייתי מגיע הביתה בלילה עם פנים נפולות. שברו לי חלון, 500 דולר. במקום לבוא לחברותה ללמוד, כל היום הלך לי, התבזבז לי לתקן את החלון במוסכים, הלכו לי כל השיעורים, גנבו לי את הנגנים, עוד 200 דולר, 700 דולר. הייתי חוזר עם עוגמת נפש, עם צער, ואני חוזר שמח. מביא קידוש! קידוש! מה, לא הלך לי 500 דולר? לא הלך לי כל היום לימודים? לא הלכו לי שני נגנים? הלך! אבל נשאר לי 40 אלף דולר. תפסתי שזה החיים. לכל בן אדם יש את 40 אלף דולר שלו. יש אדם שחסר לו איזה, הקדוש ברוך הוא דואג שאיזה חיסרון מסוים לכל בן אדם, כדי שהוא לא יקרא סתם טקסטים, שהוא יתפלל, שהוא ידבר עם הקדוש ברוך הוא, שיפתח תלות וקשר אישי וקשר רגשי עם הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא דואג שלכל אחד איזה משבצת מסוימת שהוא צריך להיות קשור אליו. אם הכל יהיה מסודר, אז אתה לא תתפלל, אתה תקרא. תקרא מילים. אז אחד חסר 2,000 שקל לחודש, אבל ברוך השם, אתה בריא. יש לך אישה, יש לך ילדים, יש לך נכדים. אז נכון, יש לך איזה חסר מסוים. לאחד לא אישרו לו את המשכנתה. מוריד לו את כל המצב רוח. הוא כל היום תקוע במשכנתה, כל היום תקוע ב-2,000 שקל, כל היום תקוע באיזה כאב שיש לו. זה מוריד לו את כל המצב רוח. לא. אומר אותו ראש כולל, אתם שאתם מדברים בציבור, תגידו לציבור שיהיו ממוקדים ב-40 אלף דולר שיש ולא ב-500 דולר שאין. זה הפרשה שלנו מלמד אותנו, פרשה של הכרת הטוב, להסתכל על החסדים של הקודש ברוך הוא. וענית ואמרת בכל רם, זה היסוד של יהודי. וכל מי חס וחלילה שלא מכיר בטובתו של מקום, של חברו, חלילה וחס,
סופו של דבר שיכול לקפור גם בטובתו של מקום כל טוב.